בוקר טוב לכולכם, תודה שהצטרפתם ומצאתם את הזמן להתפנות ולהצטרף אליי. בוקר, שמי שיף ארד, ואנחנו עומדים לבלות את ה-20 דקות הקרובות ביחד. אני אציג לכם את Case Access, מוצר שהשקנו במהלך השנה האחרונה, וניתן להורדה דרך האפ אקסצ'יינג'. אני מאוד מקווה שתמצאו בו ערך ותתקינו אותו. אנחנו אחד המוצרים החביבים עלינו והמועילים שנתקלנו בו בין המוצרים שלנו. הוובינר מועבר במצב שקט, כך שאם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לכתוב אותו בתיבת הצ'אט, ואנחנו כמובן נשאיר זמן לענות עליהם. בקצרה על עצמי, שיף ארד, VP Products ו-App Exchange Partners ב-CloudTech. לפני כן הייתי קרוב לחמש שנים בסיילספורס, התפקיד האחרון שעשיתי היה ISV Technical Evangelist, שזה תכלס המוביל המוצרי והטכנולוגי של שותפי ISV בזמן תהליך הכניסה שלהם ל-App Exchange. בתפקיד הזה עבדתי עם שותפי ה-ISV מהארץ, חלק מאודו ושותפים מה-Emerging Markets. כמה מילים על CloudTech. CloudTech נוסתה ב-2012 על ידי אבי אביסור, אחד מהמומחים היותר ותיקים של סיילספורס בארץ, ועוסקת בפרויקטי יישום של סיילספורס, פרויקטים שכוללים ייעוץ, הטמעה, פיתוח על הפלטפורמה של סיילספורס. אנחנו בסביבות 50 עובדים, ובשנה האחרונה חווינו צמיחה עצומה, כמעט יותר מהכפלנו את עצמנו. לקלאוטיק יש יותר מ-150 לקוחות גלובליים ומקומיים, עיקרם בתחום ההייטק, אבל לא רק. קלאוטיק היא שותף זהב של סיילספורס ואחד הגדולים בארץ. מעבר לזה, היא שותף זהב, היא גם אחד מ-30 PDOs בכל העולם, שזה אומר שסיילספורס מכירה בקלאוטיק כגוף פיתוח מורשה שמוסמך ללוות חברות אפליקציה בתהליך האונבורדינג לאפ אקסצ'יינג'. לא פחות ממרגש מאוד בשבילנו, השקנו בתחילת 2017 סניף שלנו בבוסטון, וזה היה איזה צורך של לקוחות שלנו שהם בתחום ההייטק, שיהיה לנו גם נוכחות בחוף המזרחי, וזה מה שהוביל אותנו לשם. כמו שציינתי, הרבה מהלקוחות שלנו עם חברות הייטק, כמה מהם כמו Outbrain, Caminario, Iron Source, Infidat, כולם נמצאים גם פה וגם בחוף המזרחי, וזה בעצם הסיבה ל... נוכחות שלנו שם. פרויקטי היישום של CloudTech מובילים כוללים גם יישומים של מכירות, שירות תמיכה, מרקטינג, הרבה פיתוח, הרבה קודינג, זה אחד התחומים החזקים שלנו. האמת שאני מדבר על הלקוחות שלנו, כי בעצם הם ההשראה למוצר שאני עומד להציג לכם, לא מעט מהם חוו קושי בסרוויס קלאוד וחיפשו שיפור לניהול השוטף של הקריאות שלהם והיכולת להתמצא בכל קריאה וקריאה. כך בעצם נולד המוצר הזה שנקרא Case Access, אז בואו פשוט נצלול למוצר. אני מניח שכולנו כאן מכירים את Service Cloud, זה המוצר הנמכר ביותר של Salesforce אחרי ה-Sales Cloud, ולא סתם Salesforce מכנה את הפלטפורמה שלה, The Customer Success Platform. Salesforce משקיע המון מאמץ לשפר ולהרחיב את המוצר, ושם הרבה דגש לצרכים של הלקוחות שלה. אחד המאמצים הבולטים בשנה, שנתיים האחרונות, זה היכולת של לקוחות ליצור קשר מיידי עם החברה, וזה התחיל, הכוונה של החברה זה הלקוחות, של סיילספורס, הלקוחות שלהם. זה התחיל עם Live Agent שמאפשר צ'אט בווב, מאתר שכל חברה עם נציגי השירות. לפני שנה סיילספורס רכשה את HiWire, היום היא מיושמת כשירות שנקרא Live Message, ומאפשר ללקוחות ליצור קשר עם נציג שירות דרך פייסבוק, SMS וכדומה. ביניהם יש לנו את SOS ואומני צ'אנל, שירותי טלפוניה כמובן, CTI, וכל אלה יכולות מאוד משמעותיות שמאפשרות ללקוחות ליצור קשר מכל מקום, בכל זמן, בכל צורה עם נציג שירות. סופר, סופר משמעותי לחברה שרוצה לייצר קשר מיידי עם הלקוחות שלה. להיות מסוגל לתת מענה ראשוני, נגיש ללקוחות, זה יכולת מאוד חשובה ומשמעותית, שמפחיתה הרבה רמות תסכול של לקוחות. אני לא חושב שיש אחד מאיתנו שלא חווה חוויית המתנה בטלפון עד שהתור שלו מגיע, וכמה זה יכול להיות מתסכל. כך שכל ניסיון להפחית את זה משפר משמעותית את חוויית השירות של הלקוח. כל התחום הזה נקרא First Call Resolution, FCR, הוא תחום שמעסיק חברות כל הזמן, וכמובן ששיפור שלו הוא פקטור משמעותי בשימור לקוחות ויצירת סיוט רצון אצל כולם. אבל בחיים, כמו בחיים, לא תמיד בעיות נפתרות בטלפון אחד או מייל אחד, בטיפול בבעיה או תקלה עובר למצב מתמשך, שבו הטיפול עובר מנציג או מומחה אחד לשני, בדיקות מול הלקוח, טיפול נוסף, מומחה כזה, מומחה אחר ועוד ועוד ועוד, והלקוח חווה קריאה שלוקחת הרבה זמן.
מן הסתם גם לא מדובר בקריאה אחת, מרכז תמיכה מנהל הרבה קריאות מתמשכות שעוברות ידיים, קבוצות עבודה, קריאות שנפתחות בנסגרות, שלא נדבר על מחויבויות ל-SLA, ל-Service Level Agreement מסוימים, שמצריכים באמת עבודה תחת לחץ, ובעמידה בזמני תגובה ופתרון מוסכמים. נכון, כל הקריאות כמובן מתועדות, אבל אנחנו יודעים מי מטפל בהם, אנחנו יודעים מתי היא נפתחה, אני יודע כמה זמן היא נמשכת, ומה הסטטוס הנוכחי שלה. יש לנו דוחות ויש לנו דשבורדס, יש לנו מבט של מנהל ומבט של תמיכה, ובכל זאת, זה המקום שבו לקוחות שלנו חוו קושי וביקשו איזה פתרון שאפשר להם לראות מה קורה בצורה יותר ברורה, מעבר לחוויה החד-מימדית של מה קורה עם הקריאה עכשיו. עם Case Access בנינו בעצם עוד שתי שכבות מידע ובעצם חשפנו עוד מימדים לכל קריאה כדי לאפשר הבנה טובה יותר של המצב. שכבת מידע אחת היא תיעוד של כל שינוי בסטטוס של כל קריאה, מאפשרים מבט יותר ברור על כל סטטוס, סטטוס כמה הוא נמשך וכן כמה פעמים הוא מתרחש. שוב פעם אני מזכיר לכם שקייס נפתח, אנחנו תמיד יודעים מה מצבו כרגע, ואנחנו לא יודעים כמה זמן הוא היה בסטטוס הקודם, ואנחנו לא מכירים את כל הטיול של הסטטוס של הקייס לאורך הסטטוסים שלו. לדוגמה, עם Case Access תוכלו לראות כמה זמן הקריאה הייתה בסטטוס חדש, כמה זמן הייתה בסטטוס working או בעבודה, או כמה זמן הייתה בסטטוס של ממתין ללקוח או ממתין לאינפורמציה נוספת, וזה להבדיל ממה שאתם רואים היום, שזה בעצם רק הסטטוס הנוכחי. כיום אין לכם מידע מעודכן כמה זמן אתם בסטטוס מסוים שהקריאה נמצאת בו. יכולת כזאת מאפשרת לכם לאתר צווארי בקבוק במעגל החיים של הקריאה, יכול להיות שקריאות נתקעות הרבה במצב ניו, יכול להיות שהן נתקעות הרבה בזמן בדיקה של הלקוח או בזמן הבאת האינפורמציה שלה על ידי הלקוח. אתם יכולים להבין כל קריאה כשלעצמה עם האיכות שלה באיזה מצב היא נמצאת לאורך ולאורך כמה זמן, וכמנהל תוכלו להבין את הביצועים של הנציגים שלכם בצורה ברורה ומדויקת יותר. כמובן, בשורה התחתונה אפשר לשפר את איכות השירות ולהגביר את שביעות הרצון אצל הלקוח בצורה כזאת. שכבת המידע הנוספת שבנינו נקראת קטגורי, ובה אנחנו מאפשרים לכם לאגד כמה מצבים או סטטוסים לקטגוריה אחת ולאפשר קבוצה של סטטוסים. מה הכוונה קבוצה של סטטוסים? אני אסביר. כל ארגון מנהל את הקריאות בצורה אחרת ומגדיר לעצמו סטטוסים בהתאם לצרכים שלו. יש קריאות שמעגל החיים שלהם מערב קבוצות פיתוח שונות, או קריאות שמצריכות יותר שיתוף פעולה ומידע מהלקוח. יש כמובן tiers או שכבות שונות ואסקלציות שקריאות עוברות. כל ארגון בהתאם לאופי של המוצר שלו ואופן התמיכה שהוא נותן ללקוחות שלו. לכן אפשרנו מצב שמאחד כמה סטטוסים לקטגוריה אחת, לדוגמה כל הסטטוסים שמתארים ציפייה למידע מהלקוח, אישור של הלקוח יהיה תחת השם שנקרא לו למשל אצל הלקוח. כל הסטטוסים האחרים יגדרו תחת קטגוריה אחרת שנקראת בטיפול פנימי לדוגמה. כך נוכל לעשות הבחנה כמה זמן קריאות נמצאות בקטגוריה אחת וכמה זמן הן נמצאות בקטגוריה אחרת. בכך יצרנו איזה מין מסגרת נוספת לקריאה שתאפשר לכם לקטלג את הסטטוס בה. באמצעות הקטגוריות אנחנו מאפשרים לכם גם לקבץ מספר סטטוסים וגם להבנות מעגל חיים לקריאה וליצור איזה מסגרת עבודה. שוב פעם, כל אחד בהתאם למקרה הספציפי שלו, למוצר שלו, לאופן ההתנהלות שלו עם הלקוחות. בואו ניצור ונראה איך זה עובד בדיוק. מה שאנחנו רואים כאן זה חלק ממסך הקריאה, והפוקוס פה על תיעוד שינוי הסטטוס של הקריאה. כל שורה שאתם רואים כאן מסכמת סטטוס בעצם, אנחנו בתוך קריאה ויש לנו סטטוס working, סטטוס escalated, סטטוס new, סטטוס waiting for customer response, על איזה מידע נוסף שאנחנו מחפשים בעצם להביא מהלקוח. בואו נעבור רגע שורה שורה, או עמודה עמודה. הקטגוריה שהרגע דיברנו עליה, שזה בעצם שילוב של כמה סטטוסים, או קיבוץ של כמה סטטוסים לקטגוריה, אז למשל, working ו-escalated, זה תחת קטגוריית working. אז זה הקטגוריה שאנחנו רואים בעמודה הזאת. אחרי זה את הסטטוס, בדיוק כמו שהגדרנו, סלספורס מאפשרת לכל ארגון לארגן את הסטטוסים בהתאם לצרכים שלו. כמו כן, אנחנו יכולים לראות
בכמה פעמים הסטטוס עבר, או כמה פעמים מוכנה, הקריאה חנתה בסטטוס המסוים הזה. במקרה, בדוגמה הזאת שאנחנו רואים על המסך, היינו בסטטוס working פעמיים, והיינו בסטטוס working for customer response פעמיים. כמובן שאנחנו רואים מתי הסטטוס התחיל, בתצורה או בתצוגה הזאת שאתם רואים, אנחנו כרגע ממיינים את הרשימות כפי שאתם רואים, לפי התאריך של ההתחלה הנוכחית של הסטטוס, כאשר הסטטוס הזה של waiting for customer response הוא הסטטוס האחרון שהקייס בעצם נמצא בו. כמו כן אנחנו יכולים לראות כמה זמן הוא נמשך, וכן כמה זמן כל הסטטוס, הצבירה של הסטטוסים האלו לקחו. בואו נעבור למסך קריאה מלא, כפי שאתם בטח מכירים, ואיך קייס אקסס משתלב בו. אז כמובן שאתם רואים את האינפורמציה הכללית של כל קייס, שזה בעצם האינפורמציה שאתם מקבלים מסייספורס, ככה זה נראה ללא קייס אקסס, אתם יודעים מי האונר, אתם יודעים מתי הוא נפתח, אתם יכולים לדעת את האינפורמציה על הלקוח ואת הסטטוס הנוכחי שלו. בנוסף, קייס אקסס מאפשרת לכם להוסיף ריפורטינג, ברמת הקייס לכל קייס, ואתם יכולים בעצם לראות את החלוקה של הסטטוסים, ובאיזה סטטוס הקייס שהה כל זמן בצורה ויזואלית, ואותו דבר אתם יכולים לחלק את זה לקטגוריות, כאמור, קטגוריות זה קיבוץ של כמה סטטוסים, ואז אתם יכולים לראות את החלוקה בין הקטגוריות השונות, שזה קיבוץ של כמה סטטוסים. ולמטה את המסך שראיתם בסלייד הקודם, שזה בעצם החלוקה של הסטטוסים, ואתם יכולים בעצם לצלול לכל אחד ואחד. מסך נוסף שאנחנו מאפשרים הוא מסך המציג כל סיכום סטטוס ופירוק שלו למופעים של כל סטטוס. כלומר, אם הסטטוס working הופיע בקריאה 3 פעמים, כאן תוכלו לראות את הפירוט הזה. אז זה מסך שמסכם סטטוס מסוים. אתם יכולים לראות כל המופעים של הסטטוס, מתי הם התחילו, מתי הם הסתיימו וכמה זמן הם לקחו, וכל האינפורמציה הזאת מקובצת פה לאיזה מין קאונטר שנותן לך אינפורמציה, סך הכל כמה פעמים הסטטוס הזה הופיע לאורך מעגל החיים. Salesforce משקיע מאמץ גדול במעבר שלו מהממשק הקלאסי, Salesforce Classic ל-Lightning Experience, ודורשת בהתאמה גם מהשותפים שלה להשקיע ולהתאים את האפליקציות לממשק החדש. החל ממרץ השנה 2017, היא מחייבת כל שותף לבדוק ולהצהיר על ההתאמה הזאת, ואנחנו כמובן ביצענו את ההתאמה הזאת והכרזנו על תאימות ל-Lightning Experience, כך שאם אתם כארגון עברתם ל-Lightning Express, אתם מעוניינים להתקין את Case Access ולהשתמש בו, אז אתם יכולים להיות בטוחים שזה עובד בצורה תקינה. לדוגמה, כל ה-Summaries, וכמו שנראה בעוד כמה שניות באיזה דמו או בהדגמה חיה, איך זה נראה ב-Lightning. אנחנו מאמינים ש-Case Access יכול להועיל גם למנהלים וגם לנותני השירות עצמם, ובעצם כל שרשרת הניהול והביצוע יכולה ליהנות ולהפיק מידע בעל ערך משימוש ב-Case Access. כך שאם אתם מנהלים, אז אתם יכולים ליהנות מזווית ראייה טובה של כל האופרציית שירות, זה אפשר לכם לנתח את הביצועים של כל נציג שירות, את הנציגים בעצמם, וכמובן לנטר מקומות מאתגרים בחיי הקריאה, ולזהות חוליות חלשות בתהליך. אם אתם נציג שירות, אז אתם תוכלו לראות נקודות קריטיות בכל קריאה וקריאה, לתעדף קריאות שאולי נזנחו או תקועות, ולקבל אינפורמציה ברורה על הביצועים באופן כללי. כמו שדיברנו על מנהלים, דוגמה של מבט של מנהלים, אופרציה ומצב השירות, Case Access מושקת עם כמה דוחות ודשבורדס, ואתם כמובן יכולים לעשות להם התאמה. במקרה הזה אנחנו מציגים דשבורד שגם הגדרנו לו KPIs, ויש כאן נקודות צף שמגדירות מצב ירוק, מצב צהוב ומצב אדום. כאן אנחנו מציגים את אורך הזמן שכל קריאות נמצאות בו, והאם זה תואם את הסף שהגדרנו. כלומר, אם הגדרנו שסטטוס מסוים צריך לקחת איקס זמן, אז זה, ואם אנחנו עומדים בהבטחה הזאת, אז יהיה ירוק, צהוב ואדום, בהתאם למה שהגדרנו. עבור הנציגים, יש גם את היכולת ליהנות מדוחות של מנהלים, אבל גם עבור נציגים לקחנו את כל המידע וייצרנו גרף שמייצג את כל המסע של הקריאה, אנחנו קוראים לזה Case Journey, גרף שמציג את כל שינויי הסטטוס על ציר הזמן ומציג את כל שינויים בעמודה. זאת אומרת שאתם יכולים לעבור ולעשות hover על כל עמודה ולראות גם כמה זמן אתם נמצאים שם. אני לא מכיר איזושהי תצוגה של Case למעט ה-Case Journey הזה שאנחנו מציגים לכם כרגע, מאוד ייחודי, מאפשר לכם ממש במיידיות להבין איפה ה-Case תקוע,
או על ההשתלשלות שלו. במקרה הזה שאתם רואים בתמונה, אז הקייס, הסטטוס וורקינג חוזר על עצמו פעמיים, יכול להיות שהם תראו קייסים יותר מפולחים לסטטוסים, שבו כל הזמן הקריאה הולכת וחוזרת והולכת וחוזרת, וזה בהחלט דגל אדום, שאתם יכולים לנצל גרף כזה או תצורה כזאת, בשביל להבין שמשהו לא בסדר בקייס, בצורה משמעותית. נדבר בכללית על תמחור, וכמובן שאנחנו יכולים לבוא לקראתכם, אנחנו מאוד נשמח אם תתקינו ותתנסו במוצר. חברות שהן SMB, אנחנו מוכרים את המוצר ברמת עד 20 משתמשים, ובערך בסביבות ה-1,000 קייסים בשנה, בתמחור של $65 לחודש. לאנטרפרייז, שזה $250 לחודש, אנחנו מכסים עד 40,000 קייסים ועד 200 יוזרים, ו-$500 זה בעצם unlimited. אני אקח פה איזה רגע לבדוק אם יש לכם שאלות. אז אם אין לכם שאלות, בואו רגע נסתכל על איך שזה נראה בעצם בתוך סיילספורס. הנה אני בתוך סיילספורס בסביבת הדגמה, פותח ורואה את כל הקייסים הפתוחים שמיועדים לי, שאני עובד עליהם. כמובן שאנחנו בלייטנינג אקספיריינס, שימו לב שבעצם החוויה של לייטנינג אקספיריינס קיימת ואנחנו מאפשרים את זה. בואו ניכנס לאיזה קייס, ואנחנו יכולים לראות מיידית מה הג'רני של הקייס הזה, כמה זמן הוא היה בניו, כמה זמן בעצם הוא חיכה לאיזו אינפורמציה מהלקוח, כמה זמן עבדתי עליו, כמה זמן אני עכשיו מחכה לתגובה של הלקוח כדי שיאשר שהכל בסדר, הוא לא אישר שזה בסדר, לכן אני בעצם מחזיר אותי לעבודה. אם אני אלך למטה לאזור ה-related lists, אני יכול לראות את ה-case status summaries, כלומר סיכום של כל סטטוס במהלך החיים של הקייס המסוים הזה, כמה פעמים הוא חזר, מה היה האורך שלו, אז למשל working, שזה סטטוס שחזר עצמו פה פעמיים, נמשך 3 ימים, בואו ניכנס רגע נראה, אני יכול לראות אינפורמציה כללית עליו, ופירוק של הסטטוס הזה למופעים שלו. לכן אני רואה סטטוס אחד, או רישום של סטטוס וורקינג, שהתחיל בשביעי לספטמבר, הסתיים בתשיעי לספטמבר, ועוד מופע של סטטוס וורקינג, שהתחיל ב-11 לספטמבר ועדיין בטיפול, והוא התעדכן ככל שאני אעבור הזמן. אם כמובן אני אעבור לסטטוס אחר, אז תוכלו לראות פה את ה-end time. בואו נחזור רגע לקייס. כמובן שאני יכול גם להתאים את הצ'ארטים ודוחות בהתאם. אני יכול לראות בעצם גם בצורת פאי, כל סטטוס כמה זמן הוא לקח, וגם באופן מיידי להבחין האם יש איזשהו סטטוס שקופץ ידיים ולוקח יותר מדי זמן. אני ברשותכם לוקח עוד רגע שנייה לראות את השאלות. שאלה מצוינת, אני נשאל פה האם אנחנו מסוגלים להבחין בסטטוסים או לחמת אותם את האורך שלהם לפי business hours או days, כפי שסלספורס מאפשרת להגדיר. שאלה מצוינת, אנחנו בדיוק בצומת עכשיו של להחליט מה יהיו הפיצ'רים והתוספים הבאים לגרסה הנוכחית שיש לנו, וזה באמת אחד הדברים הראשיים שאנחנו שוקלים, למשל תאימות ל-SLA מסוים, או באמת כמו שאתם שואלים פה, תאימות לשעות העבודה כפי שהם הוגדרו מסיילספורס, אז זה בהחלט על הפרק, אנחנו שוקלים את זה, כרגע זה לא אפשרי, אבל זה משהו שאנחנו באמת שוקלים. שאלה מצוינת ותודה על השאלה. מעולה, אז אם אין עוד שאלות נוספות, אני ממש מזמין אתכם לבקר באפ אקשיינג, לחפש קייס סקסס, קייס רווח סקסס, אתם תגיעו לליסטינג שלנו, לחנות, לחלון האפליקציה שלנו, אתם מוזמנים להתקין את זה ל-30 יום, ליצור קשר, אנחנו מאוד מאוד נשמח לענות על שאלות, להבין יותר את הצרכים שלכם, אנחנו מאוד מעוניינים לקדם את המוצר ולהוסיף לו עוד פיצ'רים בהתאם לצורך של הלקוחות, ואנחנו בוחנים כרגע את האפשרויות או את הכיוונים המתאימים והנכונים. עם זה אני רוצה להודות לכם על הזמן, אני מחזיר לכם אפילו 10 דקות, תודה רבה, נשתמע וביי.